מוזיאונים רבים קיימים ברחבי העולם, וגם ישראל מלאה בהם. אבל המוזיאון שנראה כעת הוא בהחלט ייחודי. כל זה התחיל, כל הסיפור הזה של השיגעון, של הטרקטורים והפיכתו למוזיאון לאומי בארץ ישראל, החל משנת 91 כשאשתי הקימה גן ילדים. ואז עלה לי רעיון שאני אקח עם הגן ילדים את הילדים לטיולים עם טרקטור. אוקיי, לקחתי את הטרקטור הזה, וכמובן שאחרי כמה חודשים גם הוא התחיל לנסוע. ומאז נדבקתי בחיידק, והתחלתי לאסוף באופן אובססיבי טרקטורים ישנים לשיפוץ עד שנות ה-60 מכל מה שהיה בארץ. ואז עלה רעיון שאין לנו מוזיאון ציבורי חקלאי שמספר את העם השב למולדתו, איך הגיעו, איזה דברים עבדו בארץ, עם איזה כלים, וההתקדמות של כל התהליך המכני בחקלאות. יותר מ-20 חבר'ה משוגעים לנושא, מתייצבים בכל יום שישי במוזיאון ומשחזרים את ההיסטוריה של הטרקטורים והכלים החקלאיים שעבדו בארץ בשנות ה-40 וה-50. אני צביקה אושר ממכמורת, והייתי מורה בבית ספר הימי במבואות ים. יום שישי אחד באתי לטיול עם הקשישים של מכמורת, ויום שישי אחרי זה כבר ראיתי, זה היה לפני 9 שנים, כבר הייתי פה ועבדתי. ואני אוהב את העבודה הזאת. כלומר, בשנות ה-50 השפיטו. כשאני הגעתי לפה, הוא עמד פה, נצחק. כל הנאה של טרקטור בפעם הראשונה, אחרי שהוא שבת מעבודה עשרות שנים, גורמת לשמחה גדולה אצל החבר'ה. אני גדעון גרוסמן מהרצליה, משמר הירדן לשעבר. אני נהנה לראות שכל הכלים האלה עובדים, ופרי עמלנו לא לשווא, ושהדורות הבאים, הצעירים, ילמדו איך עבדו פעם, עם איזה כלים עבדו, איזה בעיות היו. זה TD9 שאני בילדותי גם עבדתי איתו במוסך וגם בשטח חרשתי איתו, ולמזלי הטרקטור הזה היה צריך לתיקון וזה הגיע אליי. אני גדי זילברשטיין, מתנדב פה כבר 3.5 שנים. היום גר בחרוצים ומתנדב פה כמעט מדי שישי ורואה בזה אשפוז יום. תתארו לכם איזו התרגשות הייתה לי כשמצאתי כאן את הטרקטור הראשון שעליו למדתי לנהוג בגיל 14 ברמת דוד. וזה הטרקטור של רפול שהיה חבר עמותה במוזיאון. אם אתה פותח פה וחברים יצאו לי, אני פה 2.5 בערך, באתי לפה עם טרקטורים שלי. היה לי בבית כל מיני גרוטאות שעמדו וחיכו לגואל, ויום אחד הרמתי טלפון לארז, אמרתי לו שאני רוצה להביא את הטרקטורים, ובאתי איתם. עוד טרקטור שהיה בשביתה עשרות שנים והצליחו להניע אותו. אנחנו מכניסים חיים לברזלים שזרקו אותם, מתו. אנחנו יותר מרופאים. אנחנו מחזירים חיים לדברים מתים לגמרי.
והם חיים, הדברים האלה. התחלנו מהטרקטורים ועברנו לרכבים, ובשביל הנשמה אנחנו חוזרים בימי שישי לטרקטורים. התנדב פה בטרקטורים 3 שנים, בשאיפה לעוד הרבה שנים ארוכות. השמחה במוזיאון הייתה מיוחדת כשהטרקטור ג'ון דיר מסוף שנות ה-30, שהיה זרוק בג'נקיאדה של קיבוץ נאות מרדכי, הניע לאחר יותר משנה של עבודת החייאה שלו. חלק מההצלחות בהנעת הטרקטורים נובעת מהקשרים שהמוזיאון פיתח עם חברות הייצור של הטרקטורים מהתקופות האמורות. ארוחות הבוקר זה סיפור חשוב בפני עצמו. בשעה 11 מתיישבים כולם ליהנות מארוחת בוקר טובה וחברותה של בעלי מקצוע. אחרי המאמצים יוצא הדופן להחזיר את הטרקטורים לזוהרם, מגיע גולת הכותרת שהיא יציאה לתסוגה שלהם בפני הקהל הרחב. מימיה הכחולים של הכנרת והרקיע התואם מעט והרגשת הבית המוכרת בתוך אורכי זורמת כמו חשמל. הרי גליל והשומרון, הפרדסים שבשרון וילדים בגן המושבה, את הכרמל ואת הים אחד אחד ואת כולם תמיד קורצים אומרים ברוך הבא. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור.